שלום חן. שלום, אבי והמגבת. מה העניינים? חזרנו מהבריכה. חזרתי מהבריכה, כן. טוב, תשמע, אני אטפל בסטרט המגניבה הזאת, אוקיי? ורק לפי איך שהיא נראית, והמצא, הפזם והבלי, ואיך שהפיקאפים כזה יושבים נמוך, אני יודע משהו, אוקיי? אני יודע משהו. אני יודע שיש לה תקלה נפוצה, יש לה פתרון מאוד פשוט וזמין, אז בואו נראה את זה, אוקיי? קודם כל אני שם פה את המגבת של הבריכה שלי, כדי שנוכל להסתכל על הפיגר בלי לשרוט את הגיטרה, אוקיי? עוד לפני שפתחתי, שמתי לב, הרגשתי שהסינגלים, אתה רואה, יש להם מין אפקט כזה שהם רוקדים במקום, כלומר אין שום דבר שדוחף אותם לשבת בפוזיציה אחת, אתה רואה, אני ממש יכול לדחוף את זה עם האצבע. פה, הגומיות, יש כאלה גומיות סיליקון, ששמים אותם, זה גיטרה מלפני 15 או יותר שנים, אוקיי? והגומיות סיליקון האלה פשוט הופכות להיות מין ג'לי יבש כזה שמתפורר. איך אפשר למצוא, הנה, אפשר למצוא את זה אפילו פה. אתה רואה? זה הופך להיות מין איכסה כזאת. אפילו כיכסה. אפילו כיכסה. וזה פשוט יוצא מהמקום, ואז אין את, אין את הלחץ שהגומיות האלה יוצרות, להתנגד לבורג של ההגבהה הנמכה, של הפיק-אפ אג'סטמנט. אוקיי? עכשיו, הגומיות האלה זה מין גומיות, זה נראה לי גומי טבעי כזה, שצריך ללכת לקנות בסטיומק, את הצינורית הזאת, ולחתוך ולשים, ויש גם פתרונות זמינים ומקומיים ומקוריים שלא בהכרח חייבים לשבור את הראש בשבילהם, אוקיי? אז קודם כל בואו נפרק את הסינגל, את הנק. אוקיי? צורה כזאת. בא לי לעשות את זה יותר מהר. תסתכל איך זה נראה. אני מוציא את הסינגל מהמקום, והנה גם השנייה יצאה. תראה, היא מאוחה וקרועה וכבר... היא כבר לא. היא כבר לא. בקיצור, חבר'ה, מה שאפשר, מה שאני עליתי עליו במהלך השנים, זה שאפשר למצוא אחלה תחליפים לגומיות האלה מסביבכם. לצורך העניין, אתם יכולים ללכת לחנות החיות הקרובה ולקנות צינורות אקווריום שעשויים מסיליקון, אוקיי? וזה בדיוק הרכות הנכונה והעובי הנכון והמידה הנכונה. צריך לחתוך חתיכות שהן בסביבות ה-8 מילימטר, והקאטר החמוד הזה נותן לי את זה בדיוק, שזה מגניב. אוקיי? סתכל, אני מכניס אותו פה עד הסוף. חותך חתיכה. יש לי בדיוק איזה 8 מילימטר, אוקיי? ואז... נכניס את הבורג, נכניס את הגומייה החדשה, אוקיי? ומתחיל להבריג. ופלא ופלא, תראה, יש לי מגבה חדש ומגניב וטרי ולא מצ'וקמה כמו מקודם. אתה רואה את זה? אז זה גומי סיליקון של אקווריומים שהוא פצצה. עכשיו, משהו שמצאתי שהוא עוד יותר פצצה, אוקיי? כבל מיקרופון של סומר, גרמניה, לקלף לו את האוטר שילד, אוקיי? הוא גם במידה הנכונה, הוא גם גומי מאוד רך וכיפי ועמיד, הוא made in Germany. אז בואו נשים את הצד השני ממנו, סתם בשביל להמחשה. אוקיי, מכניס אותו עד הסוף, יצא לי עיגול כזה של אזור ה-8 מילימטר גובה. זה מה שצריך בשביל להחזיק סינגל במקום, אוקיי? ואז אני אשים את הצד השני איתו. פשוט מכניס. בצורה כזאת. אותו דבר. כן, אותו דבר. או אפילו טיפה יותר טייט, ואז אני מבריג אותו. אוי, והוא ממש כזה... אז הנה, יש לנו צד אחד. מסיליקון של צינור אקווריום, צד שני, סומר, כבל מיקרופון, יש לו אאוטר שילד יחסית גמיש וכיפי, ואתם יכולים להחליף את זה לכל הסינגלים שלכם, גם פה אתם רואים אני אפרק את הפיקאפ הבא, זה סינגל את המידל שלו, ונראה את אותו המצב בדיוק.
אתה רואה? זה אפילו הקאבר נדבק מרוב שזה סטיקי. תראה, הכל רקוב. קיצור, הכל רקוב. אז מה שאני אעשה, אני אחתוך פה לזיכוי הרבים, מה שנקרא. הרבה חתיכות מזה. וחבר'ה, כל מי שצריך, בואו קחו, חינם, לא עולה כסף. ושימו בסטרטים שלכם. מה אתם אומרים? גם בשלי? גם בשלך. מה? יאללה, בכיף. אז יש פתרון. תודה רבה. מקווה שעזרתי. אמן. בכיף.